מונחים בנקאיים שממש כדאי להיזהר מהם. יכול להיות מצב שתגיעו לבנק שלכם ותבקשו הגדלת מסגרת אשראי או הלוואה, והבנקאי יגיד לכם, אני מוכן לאשר לך את זה בתנאי שאתה תחתום לי על ששק. מה זה לכל הרוחות ששק, ומה זה ששק נגטיבי, ומה לעשות ומה לא לעשות? זו מהות השיעור שלנו היום. כדאי מאוד לשמוע את זה, במיוחד אם עד היום לא שמעתם על זה, ואם לא ביקשו את זה מכם. כי ביום שתבקשו, לא תוכלו לעשות ריוויינד ולחזור לסרטון הזה, תהיו במעמד החתימה. אז מה זה בעצם ששק? ששק זה ראשי תיבות של שיעבוד שוטף קבוע. בוא נגיד שיש לי חברה, ואני מבקש כרגע איזושהי מסגרת אשראי גדולה יותר, והבנק רוצה ביטחונות. הוא אומר, תשמע, מסגרת הביטחונות שיש לי לא מספיק טובה לי, אני רוצה להגביר את התחושת ביטחון שלי, אני רוצה ששק. מה זה אומר? זה אומר ששיעבוד על כל הנכסים של החברה שלי, נגיד שלקוחות חייבים לי כסף, אז זה קודם כל הבנק יקבל. יש לי מלאי, אז זה קודם כל הבנק יקבל. זאת אומרת, אם במקרה של מה שנקרא דיפולט, אני פושט רגל, קורה לי לא יודע מה, אני נקלע לחובות, לא עומד ביכולות ההחזר, אחרי שיש מה שנקרא קדימויות בחוק, נגיד רשויות מיסים או מזכורות לעובדים, מיד אחר כך כל שאר הספקים יכולים לעמוד בתור, כי ראשון זה הבנק, יש לו שיעבוד שוטף קבוע וזה נרשם ברשם המשכונות. השיעבוד השוטף הזה בעצם אומר שהיה ונקלעתם לחוב, יש להם זכות ראשונים. אז איפה הבעיה? אחרי שאתם חותמים על שיעבוד שוטף קבוע, אף בנק לא ירצה לגעת בכם עם מקל ממרחק 2 מטרים, כי אומר, למה שאני אתן לך אשראי? קודם כל הבנק הוא יקבל הכל, ואם יישאר משהו, אולי אני אקבל. לא בא לי להיות הפילגש. לך תדבר עם הבנק שלך, או שתסיר ממנו את השיעבוד השוטף הקבוע שלך, או שאני לא מוכן לעשות איתך עסקים. אז איפה הבעיה? הרי קיבלתם מהבנק שלכם בדיוק מה שרציתם, שקודם כל שיעבוד שוטף קבוע נשאר לעולמי עד, וכל עוד יש לכם שם מינוס או הלוואה, הבנק לעולם לא יסיר אותו. הדבר השני הוא שלמעשה איבדתם את יכולת המסע ומתן שלכם. כל החוזקה שלכם מול אותו בנק הלכה לפח, אתם כרגע נשואים אליו בשיעבוד שוטף קבוע, הוא יכול לעשות איתכם מה שהוא רוצה, לתת ריביות גבוהות ועמלות גבוהות, הוא יגיד, אתה לא רוצה, לך לבנק אחר, והוא יודע שאף בנק אחר לא ירצה לגעת בכם. לכן, הדבר היחיד והנכון לעשות הוא להגיד, אני לא חותם שיעבוד שוטף קבוע או ששק במילים של הבנק לאף אחד. אני מוכן להתחייב לששק נגטיבי. מה זה ששק נגטיבי? זה אומר, אני חותם לכם שאני לא חותם לכם ששק, ואני גם חותם לכם שאני לא חותם לאף אחד אחר ששק. זאת אומרת, אנחנו בזוגיות פתוחה. ועם בנקים, תאמינו לי, עדיף זוגיות פתוחה. אתם רוצים להיות באפשרות לעבור מבנק לבנק, להשוות מחירים, להשוות עמלות. בנק שמרגישו בבלעדיות הוא בנק שהוא חזק הרבה יותר מכם, והוא יוכל למנף את זה עליכם, להקטין לכם מסגרות, התחלף מנהל סניף, התחלף האשראי בבנק, עכשיו שנה חדשה, כל פעם תירוץ אחר, יגדילו לכם את העמלות. בנק הוא ספק לכל דבר, וכמו שלא הייתם רוצים שאף ספק יחזיק אתכם בביצים ויהיה לו בלעדיות עליכם, אתם ממש לא רוצים את זה בבנק שלכם. אז מעכשיו, אם אי פעם מישהו מבקש מכם ששק, תגידו לו, אלעד אדר אמר, לא נותנים ששק, אפשר לתת לך ששק נגטיבי, אני מוכן לחתום על ששק נגטיבי. מקווה מאוד שלמדתם. תייגו פה חבר שיש לו בעל עסק, ומה זה הולך להודות לכם? כי בפעם הבאה שהוא ילך לקחת הלוואה או הגדלת מסגרת אשראי והוא ישמע ששק, הוא יזכור שתייגתם אותו בסרטון הזה. אנחנו נתראה בשיעור של מחר, ואם אתם עדיין לא מנויים וזה קרה איכשהו, תרשמו לנו פה הודעה, מדי יום אפשר לקבל שיעור יומי כזה לוואטסאפ שלכם וללמוד הרבה יותר על הצלחה בעסקים. אני אלעד אדר, אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.